בהתחלה עשינו הסכם עם בעל הבית. השותף הערבי שלי יזכור ממנו את הנכס, תמורת סכום סמלי. מעתה ייחשב שותפי, מבחינת הישראלים, לדייר החוקי, הבעלים הבלעדיים של הנכס. הצבא יצא, ואנחנו ניכנס. כל זה לא נעשה למענו, הבהרנו לבעל הבית. המטרה היא לעצור את התפשטות ההתנחלות במורד הגבעה. מאז שהמתנחלים השתלטו על הנכס האחורי, הבית הזה הפך להיות החוליה המקשרת בין ההתנחלות לעיר שבמורד הגבעה. אם הבית שלך ילך, אמרנו לו, כל השכונה תלך. ביקשתי מאחד השכנים שיצלם עבורי את טקס הסרת הזקן. טוב ששמרתי את הקלטת אצלי. הצילומים רק היו מחזקים את השמועה, לפי אני הייתי מאוד דתי לאחרונה. אבל יש גם עובדות. למשל, ביום כיפור צמתי, לא הדלקתי מכשירי חשמל, וסירבתי לאפשר לצוות טלוויזיה לצלם את עמדת הצבא מהמרפסת. ויש גם את עניין המזוזה. כמה נערים ראו אותה ושאלו מה היא מסמלת. תשובתי הייתה, היא מגינה על דיירי הבית. אותו משה, או אחד מחבריו, סיפר לחיילים שאני מרגל אחריהם. שאני מצלם אותם ומעביר לערבים. שאני מקליט את השיחות שלהם בקשר ואוסף מידע. למשל, מתי מתחלפות השמירות? כל כמה זמן עובר הפטרול. בשביל זה לא צריך להיות יהודי. הערבים, לעומת זאת, מספרים שדווקא נהייתי מאוד קרוב לחיילים. שבלילות אני מביא להם קפה, מעביר איתם את השמירה. זה נכון. בדרך כלל אנחנו נעמדים משני צידי הגדר. מספר פעמים ישבתי איתם בתוך העמדה. אני אוהב להסתכל על הבית מהזווית ממנה אסור לצלם.